תתוו תשרי, תתוו ניסן. שמות י"ב כ"ט. בחצי הלילה, ואדוני, היכה חול בכור את מצרים, מבכור פרעה היושב על כיסאו, עד בכור השבי אשר בבית הבור וכל בכור בהמה, ויקום פרעה לילה, ובכל עבדיו ובכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם מת, ויקרא משה ולאהרון לילה. ויאמר ומוצאו מתוך עמי גם אתם גם בני ישראל, הלכו עבדו את אדוני כדמכם, גם צאנכם גם בקרכם כחו, כאשר דיברתם הלכו, וברכתם גם אותי, ותחזק מצרים על העם למהר לשלחם מן הארץ, כי אמרו כולנו מתים, ויישא העם את ביתקו טרם יחמץ, בשערות העם צרורות בשמלותם על שכמם, ובני ישראל עשו כדבר משה, וישאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב ושמלות, ואדוני נתן אתכם העם בעיני מצרים וישאילום, וינצלו את מצרים. ויפעו בני ישראל מנעמסי סוכותה, כ600,000 רגלי הגברים לבד ניטף, וגם ערב רב עלה איתם, וצאן ובקר מקנה כבד מאוד. ויפעו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים, ולא יכלו להתמחמח, וגם צדה לא עשו להם. ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו-400 שנה, ויהי מקץ 30 שנה ו-400 שנה, ויהי בעצם היום הזה יצאו כל צבאות אדוני מארץ מצרים. ליל שימורים הוא לאדוני להוציאם מארץ מצרים, והלילה הזה לאדוני שימורים לכל בני ישראל לדורתם. ויאמר אדוני אל משה ואהרון, זאת חוקת הפסח, כל בן הנכר לא יאכל בו, וכל עבד איש מקנת כסף ומלטה אותו אז יאכל בו, תושב ושכיר לא יאכל בו, בבית אחד יאכל, לא תוציא מן הבית מן הבשר חוצה, ועצם לא תשברו בו, כל עדת ישראל יעשו אותו, וכי יגור איתך הגר, ועשה פסח, אדוני, הימול לא כל זכר. ואז יקרב לעשותו והיה כאזרח הארץ, וכל ערל לא יאכל בו, תורה אחת יהיה לאזרח ולגר הגר בתוככם. ויעשו כל בני ישראל, כאשר ציווה אדוני את משה ואת אהרון כן עשו. ויהי בעצם היום הזה, הוציא אדוני את בני ישראל מארץ מצרים על ציוותם. וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי חור בחור, פטר כל רחם בבני ישראל באדם ובבהמה לי הוא. ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים מבית עבדים, כי לחוזק יד הוציא אדוני אתכם מזה, ולא יאכל חמץ. היום אתם יצאים בחודש האביב, והיך יביאך אדוני אל הארץ הכנעני, החיתי והאמורי והחיבי והיבוסי, אשר נשבע לאבותיך לתת לך ארץ זבת חלב ודבש ועבדה, את העבודה הזאת בחודש הזה, 7 ימים תאכל מצות, וביום השביעי חג לאדוני, מצות יאכל את 7 הימים, ולא יראה לך חמץ. ולא יראה לך שעור בכל גבוליך, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, והיה לך לאות על ידך, ולזיכרון בין עיניך למען תהיה תורת אדוני בפיך, כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים, ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה. והיה כי יביאך אדוני אל ארץ הכנעני כאשר נשמע לך ולאבותיך ונתנה לך, והעלת כל פטר רחם לאדוני וכל פטר שגר בהמה אשר יהיה לך הזכרים לאדוני,
נכון, יותר חמור תפנה בשה, ואם לא תפנה בענפתו, וכל בכור אדם בבניך תפנה. והיה כי ישאלך בנך מחר למום זאת, ואמרת אליו בחוזק יד, הוציאנו אדוני ממצרים מבית עבדים, והקשה פרעה לשלחנו, ויהרוג אדוני כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור מהמה, על כן אני זובח לאדוני, כל פטר רחם הזכרים, וכל בכור בני אפנה. והיה לאות על ידך ולטוטפות בין עניך, כי בחוזק יד הוציאנו אדוני מן מצרים. ויהי משלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים, דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, וננחם העם באותם מלחמה ושבו מצרימה. ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השמע השמיע את בני ישראל למו, וקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותיי מזה איתכם. ויסעו מסוכות ויחנו ואתם בקצה המדבר, ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן לנחותם הדרך ולילה, בעמוד אש להאיר להם ללכת יומם ולילה. לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל וישובו ויחנו לפני פי החירות בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון נכחות החנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר, וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם, יכבדה בפרעה חלחלו וידעו מצרים כי אני אדוני. ויעשו כן, ויוגד למלך מצרים כי ברך העם, ויהפך לבב פרעה ועבדיו אל העם, ויאמרו מה זאת עשינו, כי שילחנו את ישראל מעבדנו. ויאסור את רכבו ואת עמו לקח עמו, ויקח 600 רכב בחור, וכל רכב 230 על כולו. ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים, וירדוף אחרי בני ישראל, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. וירדפו מצרים אחריהם, וישיגו אותם חונים על הים, כל סוס רכב פרעה ופרשיו וחילו על פי החירות לפני מעל צפון, ופרעה הקריב. ויסעו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם, ויראו מאוד ויתעקו בני ישראל אל אדוני. ויאמרו אל משה, המבלי אל קברים במצרים לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו מן מצרים? הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים לאמור, חדל ממנו ונעבדה את מצרים, כי טוב לנו עבוד את מצרים ממותנו במדבר. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, התייצבו, וראו את ישועת אדוני אשר עשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לי אותם עוד עד עולם, אדוני ילחם לכם ואתם תחרישון. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אלי, דבר אל בני ישראל ויסעו, ואתה הרם את מטיך, ולתת ידך על הים ובקעהו, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, ואני הנני מחזק את לב מצרים ויבואו אחריהם, ויכבדה בפרעה וחלחלה ברכבו ובפרשיו, וידעו מצרים כי אני אדוני, ויכבדי בפרעה ברכבו ובפרשיו. ויסע מלאך האלוהים, ההולך לפני מחנה ישראל וילך מאחריהם, ויסע עמוד הענן מפניהם ויעמוד מאחריהם. ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל, ויהי הענן והחושך ויער את הלילה, ולא קרב זה אל זה כל הלילה. וית משה את ידו על הים, ויולך אדוני את הים, לרוח קדים עזה כל הלילה, וישם את הים לחרבה.
ויבק אלוהו המים, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה. מימינם ומשמאלם, וירדפו מצרים, ויבואו אחריהם, כל סוס פרעה רכבו ופרשיו אל תוך הים, ויהי באשמור את הבוקר, וישקף אדוני אל מחנה מצרים בעמוד אש וענן, ויהום את מחנה מצרים, ויעשר את אופן מרכבותיו, וינהגהו בכבדות, ויאמר מצרים, אנו שם את פני ישראל, כי אדוני נלחם להם במצרים. ויאמר אדוני אל משה, נטה את ידך על הים, וישובו המים על מצרים על רכבו ועל פרשיו. וייט משה את ידו על הים, וישב הים לפנות בוקר לעת ענו, ומצרים נשים לקראתו, וינער אדוני את מצרים בתוך הים, וישובו המים, ויחסו את הרכב ואת הפרשים לכל חיל פרעה הבאים אחריהם בים, לא נשאר בהם עד אחד. ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, והמים להם חומה ממינם ומסמולם. ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. וירא ישראל את היד הגדולה, אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, אשירה לאדוני כי גאו גאה סוס רחוב רמה וים. עוזי וזמרתיה, ויהי לי לשמועה, זה אלי וענבהו, אלוהי אביו אהרן ממנו, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, מרכבות פרעהו וחילו ירב הים, ומבחר של ישב תוברו בים סוף, תהומות יחסיומו, ירדו במצלות כמו אבן, ימינך אדוני נדרי בכוח, ימינך אדוני תרעץ אויב. וברוב גרונך תהרוס קמך, ושלח חרונך יאכל עמו קשקש, ורוח אפיך נערים ומים נצבו חמנד נוזלים, קפאו תהומות בלב ים. אמר אויב, אגדוף אשיג אחלק שלל, תמלאם נפשי אריק חרית ורשמו ידי, נשפת ברוחך כי שמו ים. צללו כעופרת במים אדירים, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נאמר בקודש, נועה תהילות עוסף אלה, נטית ימינך תבלעם הארץ, נחית וחסדך עמדו גאלת, נהלת ועוזך נווה קודשך, שמרו עמים יגזון, חיל אחז יושבי פלשת, אז נבהלו אלופי אדום אלה מואב יחזה מורד, נמוגו כל יושבי חנן, תיפון עליהם אמת ופחד, בגדול זרוע חיית דמוק אבן, עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור עם זוקנית, תביא אמו ותתעמו בהר נחלתך, מכון לשבתך פעלת אדוני, מקדש אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך מעולם ועד, כי בסוס פרעה בכבו ופרשיו בים. וישב אדוני עליהם את מי הים, ובני ישראל הלכו ויבשה בתוך הים. ותיקח מים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה, ותצנח כל הנשים אחריה בתופים ובנחולות, וטען להם מרים, שירו לאדוני כי גאו גאה סוס ורחוב רמה וים. ויסע משה את ישראל מים סוף, ויצאו אל מדבר שור, וילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים, ויבואו מרתה ולא יחלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, על כן קרא שמה מרה, וילונו העם על משה לאמור מן נשתה, ויצעק אל אדוני, ויורהו אדוני עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים. שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, ויום אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. ויבואו אלים ושם שתן עשרה עינות מים ושבעים תמרים, ויחנו שם על המים, ויסעו מאלים ויבואו כל עדת בני ישראל אל מדבר סין, אשר בין אלים ובין סיני,
ב-15 יום לחודש השני לצאתנו מארץ מצרים. וילונו כל עדת בני ישראל על משה ועל אהרון במדבר, ויאמרו עליהם בני ישראל, מי יתן מותנו ביד אדוני בארץ מצרים, בשבתנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לשבע, כי הוצאתם אותנו אל המדבר הזה, להמית את כל הקהל הזה ברעב. ויאמר אדוני אל משה, הנני למטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, למען אנשינו ילך בתורתי עמדו. והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, והיה משנה על אשר ילקטו יום יום. ויאמר משה ואהרון אל כל בני ישראל, ערב וידעתם כי אדוני הוציא אתכם מארץ מצרים, ובוקר וראיתם את כבוד אדוני, ושומעו את תלונותיכם על אדוני, ונחנו מה כי תלינו עלינו. ויאמר משה, בטאת אדוני לכם בערב בשר לאכול, ולכם בבוקר לשמוע, בשמוע אדוני את תלונותיכם, אשר אתם מלינים עליו, ונחנו מה לא עלינו תלונותיכם, כי על אדוני. ויאמר משה אל אהרון אמור, אל כל עדת בני ישראל קיבו לפני אדוני, כי שמע את תלונותיכם. ויהי כדבר אהרון אל כל עדת בני ישראל, ויפנו אל המדבר, והנה כבוד אדוני נראה בענן.